ראינו את פנאי סרור, שהוא סנטר גדול, כבד ופיזי, שומר על ליאור קררה, אבל בינתיים מי שנרדם זה סילבריו, החמדנו לו להתקפה. אריאל רוצה ליד, סרור תקוע, כמעט מאבד, זה נשאר אצל מקולום. מרים שלשה, מקיבל את המבט, וצולף. אמסלם, אמסלם. אולי. מיילס, סל בעבירה. ובמחי התקפה אחת יכול לחזור לו היתרון לרמת גן. אבל הגיע בסוף למילאנו לנצח. הנה אובר, מאבד כדור. בצד השני רמת גן רצה עכשיו, זה קארם אשור. 10 נקודות לקארם אשור. 12-2. סרור יוצא עליו גבוה, זה מגיע לפלטין, מסתובב ומרים ללא היסוס. זה ג'יימס פלטין. כי הליגה שלנו לא מבוססת על הדברים האלו. בדרך כלל הטיפול היחידי שאנחנו מקבלים הוא חילוף. האזורית הזאת משחררת את מייז לשלוש. 4 שלשות כבר ברבע הזה ללא החטאה לשתי הקבוצות. הכדור הזה הולך לקררה וחוזר לאובר. עוד שלשה, אתה רושם? תרשום, מפלטין פנוי וצ'קה. סלם נאבק שם, אבל מייז מגיע, ואם תוכל מורץ קדימה עכשיו יש לו את אדם אריאל מצד שמאל, הוא מעדיף תפקה את משור. עדיף שתיים קלות מאשר שלשה על העץ. אבל מהטבעת אתה צריך לעשות סל, לא זה. אתה צריך לעשות סל. לא יכול לעשות סל, לך אל הקו. פלדין יעשה לך סלים, איך שאתה רוצה. רגע, בעצם יצא לו הוקי, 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 עשית. זה הוקי, הוקי קרח. כן. הנה מקולום, יופי למיילס. כדור מושלם. תשמע, יש פה ביצועים התקפיים לא רואים בכלל, הגנתיים הרבה פחות. ברבע הזה כמעט ואין פה החטאות. יש לנו סקור של מחצית עם עוד 6 דקות לשחק ברבע השני. אובר מקילומטר. הולך בסלים בצפת. הם עמדו חופשי מול הטבעת, מול הים, מול עם הראש לשם, עם היד לכאן, ולא יכולים לפגוע באפולה, בדאונטאון אפולה. הנה דאונטאון צפת! הנה דאונטאון צפת! זה ראש פינה, לא? זה גם בתנת שלי שלשה! מול הים, מול עם הראש לשם, עם היד לכאן, ולא יכולים לפגוע באפולה. בדאונטאון אפולה. הנה דאונטאון צפת! הנה דאונטאון צפת! מה הולך פה? יש לנו 9 שלשות שנקלעו ברבע הזה ב-5 דקות! רגע, וכמה לייפים רמת גן סתם התחילת הרבע? כלום בשביל סיידסטפ לחוץ, ורצה שהנעליים יתאימו בדיוק לרווח בין הקווים. הנה החטאת לייפ בצד אחד, משור! אלטואן! שמע, יש פה אירועים. מקולום, שניים מפריעים לו, אחד לוקח לו והוא לוקח בחזרה ויש לו שחקן פנוי מתחת לסל, זה סרור! אולי בפעם השנייה, בטח! עולה בחמישייה בקבוצת סמר. שומר, מרביץ, נותן לפלדין לזרוק ממרחק, אבל זה קצת רחוק גם לפלדין, עכשיו זה קצת יותר קרוב! שלשה שלישית של פלדין. סילבריו, בתוך הצבע, מוציא לפלדין לעוד אחת, מול קריאות! בצפת! אבל פחות איתו, גליל נכנסת לתוך הבונקר. תראה את הפלוס מינוס של המילטון עד עכשיו, 6 דקות מינוס 20. טועה. הנה אחד בלי נקודות עד עכשיו, אבל נותן לסרור לדנק שני. ויש שם את בני הסרור שנהנה מזה. היתרון עובר מקבוצה לקבוצה, 6 נקודות, 6 ריבאונד עם בני הסרור, בינתיים, קררה, נותן לסילבריו, חופשי. הכדור נופל לידיים שלו. גליל בפלוס 2. תראו את התוצאה, אנחנו במחצית הראשונה. סרור, עוד כדור חוזר, ועוד 2 נקודות. 60% מחוץ לקשת, לגליל עליון. אתה יודע מה קורה פה עכשיו, כן? 13-22, 14-23. וגליל עליון קולעת 61 נקודות, עוד לפני ההפסקה. מייז, גם הוא ברבע שני, יוצא מן הכלל, יש לו 14 משום מקום.